דני אבדיה ווושינגטון וויזרדס מנצחים עוד משחק, הפעם את מינסוטה לקראת פגרת האולסטאר שתחל מהיום, ודני במשחק הזה משחק פחות טוב מבחינתו, אולי בתחילת המשחק פתח עם 0-5 אבל סיים אותו בצורה סבירה עם 3-8 מהשדה, 10 נקודות, 9 ריבאונים, 4 אסיסטים, 2 חטיפות שאחת מהן חשובה מאוד בקלאץ' בשניות האחרונות, 4-5 מהעונשין, ובסוף סיים את המשחק בצורה אפקטיבית בדברים שבהם הוא היה אמור להשפיע, שחלק מזה זה ללכת לקו העונשין, זה יחס אסיסטים עיבודים טוב שהוא 4-1, אתם יודעים, זה לא עכשיו כמות מטורפת של אסיסטים, אבל זה כמה פעמים שהוא מצא שחקנים פנויים לזריקות טובות, הנוכחות שלו בריבון והנוכחות שלו בהגנה, הוא יחד עם קוזמה עשו עבודה טובה על אנטוני אדוארדס, וכשהוא, קוזמה ודלון רייט, שאתם יודעים כמה אני אוהב אותו בתור שומר ובתור שחקן קבוצתי, אני חושב שהוא סופר אנדררייטד בליגה, ולא סתם הוא קבל 29 דקות היום, ורק 21 דקות הלכו למוריס, שהם שמרו ביחד את אנטוני אדוארדס, הוא היה על 3-15 מהשדה, ואנטוני אדוארדס היה בערב עם 11-26, זאת אומרת שכשהם לא שמרו אותו, הוא היה על 8-11. בנוסף לכך שדני וקוזמה גם כפרו עליו שני עיבודי כדור, בקיצור אנחנו ניכנס לזה תכף בווידאו. מי שעוד היה טוב במשחק הזה זה ברדלי ביל, במיוחד ברבע הרביעי, אתם תכף תראו את זה, השתלט לחלוטין על המשחק ברבע הרביעי. קוזמה על פניו היה בערב כליה רע מאוד, וגם לא מסר יותר מדי, הוא איבד 4 כדורים ומסר אסיסט אחד, על פניו אפשר לחשוב שזה משחק נוראי שלו, ובאמת הוא לקח כמה זריקות נוראיות, אבל הוא שם כאן זריקה חשובה בקלאץ', ויותר מזה, הוא עשה עבודה הגנתית טובה מאוד על אנטוני אדוארדס, במיוחד בחצי השני. דברים שכדאי להעריך אותם, למרות שלפעמים הזריקה לא נכנסת. ויאללה, בואו נקפוץ לוידאו, יש עוד הרבה על מה לדבר. בתחילת המשחק הדברים לא הלכו כמו שצריך לוויזרדס, כי צריך לזכור שגם מינסוטה, במיוחד אחרי הטרייד דדליין, היא קבוצה עם חמישייה הגנתית מצוינת. בנוסף לעובדה שדיברנו על הבעייתיות של הרכב שני הגבוהים דווקא בחלק ההגנתי נגד קבוצות כמו גולדן סטייט, אבל הבעייתיות של הרכב הגבוהים נגד קבוצה כמו מינסוטה היא דווקא הפוכה, בחלק ההתקפי יש להם טיפה בעייתיות, שגאפורד משחק יחד עם פורזינגיס, וזה שני גבוהים לא כל כך מובילים, שגאפורד בעצם לא יכול לרווח את המגרש, ובסיטואציה הזאת מול רודי גובר זה משחק לידיים שלהם. וככה מינסוטה פתחה את המשחק עם הגנה טובה והצליחה לשמור את הוויזרדס, עם הגנה חונקת שהובילה אותה לנקודות קלות בצד השני, ופתחה הפרש דו ספרתי בשלב מאוד מוקדם של המשחק. עכשיו שלא תטעו, זה לא שיש לי איזה משהו נגד הרכב שני הגבוהים, פשוט צריך לדעת מול מי אתה משחק ולדעת להתאים גם את הסגנון משחק בשלב כזה או אחר לפחות לקבוצה היריבה. במקרה הזה מול מינסוטה זה מצ'אפ לא טוב שמשחקים עם שני הגבוהים, ודני נכנס למשחק פעם ראשונה כשהוויזרדס כבר בפיגור של 15-23-8 ואנחנו רק באמצע הרבע הראשון. ואז בדקות האלו שדני נכנס, האמת ששום דבר לא השתנה יותר מדי, דברים שיכולו לראות אותו דבר, ומינסוטה עלתה כבר להפרש השיא שלה של 20 הפרש, 28 מול 8 סך הכל של הוויזרדס. דקה בתוך המשחק ודני נותן כאן קונטסט לזריקה שלשה קשה של אנטוני אדוארדס שהולכת קצר והחוצה, שמנגד הופכת לשתי נקודות מהירות של הוויזרדס בצד השני, אבל אז הוא נרדם בחלק ההגנתי ומקדניאל שם עליו שם סל אחרי חיתוך מוצלח מאחורי הגב שלו, ומה שאתם רואים כאן כרגע זה זריקה ראשונה של דני לסל וריבאום ראשון. יש ממש חוסר עקביות באיך שמפרשים את הריבאונדים האלה ואת הטיפים האלה, לפעמים מחשיבים אותם ולפעמים לא. קופצים כמעט שתי דקות קדימה וברדלי ביל חודר כאן לכיוון הסל ונותן את הכדור לדני שמגיע בתנועה וסוחט שם עבירה מפרינס ששולחת אותו לשתי זריקות עונשין, ואנחנו ממשיכים לראות את דני בעיקר תלוי, אתם יודעים, בתנועות שלו, בהנעת הכדור של הקבוצה, וכל עוד הביג טרי של הוויזרדס בריא זה ימשיך כנראה להיות ככה. הכדור הראשון יוצא החוצה והכדור השני צולל פנימה, וזאת הנקודה הראשונה של דני. מכאן אנחנו קופצים עוד חצי דקה קדימה למהלך שבו ברדלי ביל מוביל את הכדור אחרי החטאה של מינסוטה, וכאן דני זה טוב מאוד שיש שומר נמוך ששומר עליו, ובמקרים מסוימים גם יכל לנסות לחפש לקבל את הכדור ממש לאזור הסל, זה משהו שהצ'ימורה היה עושה הרבה פעמים, אבל הוא מקבל כאן את הכדור בעמדה טובה בפוסט. במקרה הזה יש כאן את גאפורד, וגאפורד לא מרווח טוב, הוא גם רץ לכיוון הצבע ובעצם מביא את נאז ריד לעזרה, אבל זה גם מצופף את פרינס המגן הנוסף שם לכיוון המרכז, ודני מוצא יפה מאוד את קיספרט לשלשה פנויה והכדור הזה צולל פנימה, וזה האסיסט הראשון שלו במשחק, אבל זה מהלך שאני שמח לראות אותו עושה ודיברנו עליו לא מעט עוד בפעמים קודמות. עוד התקפה עוברת ודני מוריד את הריבאונד השני שלו אחרי קונטסט טוב של דניאל גאפורד על הלאפ של אדוארדס, מוביל את הכדור לצד השני ונותן אותו לדלון רייט שלוקח כאן שלשה קשה, האמת זאת זריקה פחות טובה והכדור הזה הולך החוצה. בדקה האחרונה של הרבע דני מקבל הזדמנות לייצר כאן עם גאפורד, שימו לב שיש כאן סוויץ' בהגנה של מינסוטה והוא מקבל את נאז ריד, הוא לא מוותר על הכדור מהר שזה דבר שאני אוהב, אבל היה אפשר לשמוע מישהו מבחוץ צועק לו, אני לא יודע אם זה מהספסל או מהקהל, צועק לו חזק נו רייט נו רייט כמה פעמים, זאת אומרת כמובן אל תיתן לו את צד ימין, אל תיתן לו לחדור ימינה, הוא חודר שמאל
שמאלה, נותן כדור לדלון רייט, מה שבסופו של דבר הופך להיות איבוד כדור. אז בסוף הרבע הראשון, אחרי חטיפה מצוינת של דלון רייט, הכדור מגיע לדני שמחכה ולוקח את הכדור האחרון על עצמו, משחק את הפיק אנד רול עם גאפורד והולך כאן חזק עד הסוף אל הצבע, ומה שלדעתי הייתה עבירה ברורה של רודי גובר, אבל השופטים לא שרקו. דני נופל שם על הרצפה ודורש עבירה, אבל לא שוכח גם לרדת להגנה ולתת קונטסט שם בשניות האחרונות, שזה דבר חשוב מאוד אגב, במיוחד שהקבוצה שלך בפיגור 15 בסוף הרבע הראשון. אהבתי מאוד לראות את זה, המחויבות שלו לתת את הספרינט ולהשקיע גם בחלק ההגנתי. הרבע השני נפתח עם 6 נקודות מהירות של קורי קיספרד, שבכלליות היה בערב קליעה טוב, ולאט לאט נראה שאולי הוויזרדס מצליחים לצמק את הפער, אבל ההגנה של מינסוטה פשוט חנקה אותם ברגעים האלו, הכריחה אותם לזריקות קשות, ביניהם הזריקה הכפולה הזאת של קוזמה, ותראו, מביאה אותם לסוף שעון הרבה מאוד פעמים, הגנה מאוד יסודית, במיוחד שדיאנג'לו ראסל וקארל אנטוני טאונס לא נמצאים שם. אני חושב שבחלק ההגנתי יש להם אינדיבידואלים ששומרים נהדר, בטח שיש להם גם את רודי גובר מתחת לסל. אז ההפרש חזר להיות הפרש גבוה, שהוויזרדס לא באמת מצליחים למצוא דרך לפצח את ההגנה של מינסוטה באופן עקבי. ושש וחצי דקות לסיום הרבע, דני חוזר למגרש, ואחרי דקה שלו על המגרש הוא מקבל כדור מביל ומוצא את קיספרט לעוד שלושה פנויה שצוללת פנימה, וזה האסיסט השני שלו במשחק. קופצים כמעט שתי דקות קדימה, וכאן דני מקבל הזדמנות לייצר מול מייק קונלי, שהוא נמוך ממנו משמעותית, ושימו לב איך הוא סוגר לו את הצד הימיני ואת היד הימינית, או אפילו לא שומר לו את היד השמאלית, עד שדני באמת מסובב את הגוף שלו ולוקח כאן את הזריקה בסופו של דבר עם יד ימין. איכשהו בסוף הוא יוצא כאן עם זריקה לא רעה, וגם הריבאונד נחשב כעוד ריבאונד והחטאה שלו, זאת אומרת שתי החטאות וריבאונד התקפה, אבל אין ספק שקבוצות כבר יודעות שדני אוהב ללכת בעיקר ימינה ומנסות לסגור את זה כמה שאפשר. התקפה לאחר מכן, למרות כל ההחטאות, ברדי ביל מוצא את דני בפינה ונותן לו הזדמנות לשלושה, אבל הכדור הזה הולך קצר והחוצה, ודני יורד לספסל. 2:15 לסיום המחצית, אחרי הסל הזה של ברדלי ביל, שעוד מצליח להמשיך לקזז את הפער ל8 נקודות, שכמעט הפך להיות גם עוד יותר מזה אחרי איבוד כדור השלני של אנטוני אדוארדס, אבל בסיום המחצית 59-51 למינסוטה. בתחילת הרבע השלישי, וס אנסל עדיין קיספרט בחמישה במקומו של דניאל גפורד, וזה עשה אפקט משמעותי על המשחק של הוויזרדס, כי אז בעצם יש לו 5 שחקנים שיכולים לקלוע מבחוץ ולרווח את המגרש, וזה מקשה על רודי גובר שקשה לו מאוד לצאת, בדומה לפורזינגיס אגב, באזור קו השלוש. קוזמה עשה עבודה טובה לאנטוני אדוארדס, כמו שאמרתי, בחלק ההגנתי לאורך רוב המשחק, והקושי של רודי גובר לצאת לאזור קשת השלוש עוד ישפיע על המשחק הזה בהמשך לא מעט. אז הוויזרדס יצאו לריצה מהירה וקיזזו את הפער על 4 נקודות אחרי השלשה הזאת של קיספרט במעבר, ואז שימו לב לילד הזה שמוכן לתחרות ההטבעות, תראו איזה הטבעה של ילד, בן כמה הוא? 4? דנק באיכות גבוהה, ואין ספק שזה הזמן שלי לבקש מכם לפרגן בלייק, להירשם לערוץ אם אתם אוהבים את התוכן. למרות הקאמבק של הוויזרדס, היו להם הרבה טעויות לא מחויבות למציאות, איבודי כדור רשלניים השאירו את מינסוטה באזור היתרון הדו ספרתי, כשדני נכנס באזור ה-5 דקות לסיום הרבע השלישי. כאן דני עושה את העבירה הראשונה שלו על אנטוני אדוארדס, ולא מסכים איתה כמובן, שהוא לא מסכים עם ההחלטה של השופט. תראו איך הוא תופס את הגופיה שלו, כאילו תופס את עצמו מלהתחיל לצעוק עליו. דעתי זה הסימן היכר של אני לא מסכים, אבל זה לא היה מספיק ברור בשביל להתחיל להתווכח על זה עכשיו. בהמשך פורזינגיס עם חיפוי טוב בהגנה קופה זריקה קשה על אדוארדס, שהופכת להחטאה ולריבאונד רביעי של דני, מה שהופך בצד השני לעבירה של רודי גובר על דני, שהולך כאן לכיוון הסל חזק וסוחט שתי זריקות עונשין, גם הראשונה וגם השנייה צוללת פנימה, והוא מגיע כאן לשלוש נקודות, שבינתיים אנטוני אדוארדס מגיע ל-31 נקודות אחרי הסל היפהפה הזה, ומעלה את מינסוטה חזרה ליתרון 18 ממש לקראת סוף הרבע השלישי. כאן דני מקבל הזדמנות לייצר, הולך שמאלה וכמעט מאבד כדור, אבל הכדור הזה נשאר אצל הוויזרדס בסופו של דבר. עושה כאן עבירה על רודי גובר מתחת לסל במאבק על הריבאונד, וברגעים האלה זה לא נראה טוב, לא נראה טוב בכלל עבור הוויזרדס. עוד באותה התקפה, מסירה רעה של פרינס וידיים טובות של גפורד מובילות לחטיפה שלו, ודני עובר את המגרש ב3 שניות, תראו איזה מהירות. זה למה קוראים לו טורבו, יכול לעבור את המגרש קוסט טו קוסט ולסיים עם דנק נהדר. משאיר את כל השחקנים במגרש מאחוריו, שהוא רוצה במגרש הפתוח ומפלצת. התקפה לאחר מכן, דני מקבל כדור מקוזמה בפינה, חודר כאן לכיוון המרכז ומוצא את קוזמה חזרה לשלשה פנויה, אבל קוזמה בערב חלש מאוד מחוץ לקשת עם 4-13 לאורך כל הערב. בהמשך נורו לוקח אליו כאן זריקה שהולכת החוצה, ואחרי זה 4 ריבאונדים רצופים בהתקפה של מינסוטה, הכדור הזה נשאר בידיים של דני, הופך לריבאונד החמישי שלו, ואז 15 שניות לסיום הרבע, שימו לו ומשחק את הפיק אנד רול עם גפורד, ושם את הגוף שלו לפני אנטוני אדוארדס, גם דבר שראינו אותו עושה לא מעט במשחקים האחרונים, מה שמכריח את אדוארדס ברגע שהוא טיפה מאבד שיווי משקל להיכנס בו בגוף מאחורה. כמובן עבירה ברורה של אדוארדס, ומהלך נהדר של דני, חכם מאוד, שם את הגוף לפניו ומסיים כאן עם האנד וואן, שגם הזריקת עונשין צוללת פנימה, הוא מגיע ל8 נקודות. ואז ראינו את וס אנסל אומר לדני לבוא לדאבל טים על אנטוני אדוארדס, מה שגרם לאיבוד כדור של אדוארדס ולעוד התקפה מתפרצת שהופכת לדנק של דני, ומביאה אותו ל10 נקודות, שבעצם 7 מהנקודות שלו נקלעות בדקה וחצי האחרונות של הרבע השלישי. מוריד את ההפרש ל-11 לקראת תחילת הרבע הרביעי, וברבע הרביעי הוויזרדס המשיכו עם המומנטום הזה מאותו מקום, ופתחו את הרבע בצורה טובה עם ידיים נהדרות של דלון רייט, שהופך אותם ל2 נקודות בצד השני. בהמשך גג של גפורד הופך להתקפת מעבר, מינסוטה סופרת לא נכון בהגנה ו
ודני מוצא את קוזמן לשלשה פנויה שהופכת להיות האסיסט השלישי שלו ומורידה את היתרון ל5, וההגנה של הוויזרדס עבדה נהדר בדקות האלו. כולם מחויבים בחלק ההגנתי, ובזמן שאדוארדס לא היה על המגרש, הרכב השני של מינסוטה התקשה מאוד, אבל אז איבוד כדור של קוזמה הופך לאנדואן של קייל אנדרסון אחרי עבירה של דני ששלחת אותו לעוד זריקת עונשין. 8:20 לסיום המשחק, דני מוריד את הריבאון השישי שלו, ודקה לאחר מכן מקבל כאן עוד ריבאון התקפה אחרי בלגן גדול מתחת לסל של מינסוטה, שהוביל לשתי זריקות פנויות של הוויזרדס, אבל הכדורים האלו הולכים שניהם החוצה. קופצים עוד דקה וחצי קדימה, וכאן אחרי החטאה של מקדניאלס, דני מוריד את הריבאון השמיני שלו, מוביל את הכדור הצד השני, ונעשית עליו כאן עבירה ברורה שלא נשרקת על ידי השופטים, גם משיכה של היד, גם קונלי, וזה איבוד כדור הראשון שלו, ולא רק זה, הוא גם מקבל עבירה טכנית אחרי ויכוח עם השופטים, אבל אדוארדס מחטיא את העונשין של העבירה הטכנית, ועוד התקפה עוברת, ודני עושה כאן טעות שכבר אם לא יכול להתווכח עם השופטים עם הדבר הזה, עבירה ברורה על קייל אנדרסון ששלחת אותו לשלוש זריקות עונשין שכולן צוללות פנימה. חצי דקה לאחר מכן דני מוצא כאן את פורזינגיס עם חיתוך יפה לכיוון הסל, אבל הוא נחסם שם על ידי רודי גובר, ואחרי שני ריבאונים בהתקפה של רייט, דני מקבל את הכדור על קשת השלוש ומקבל כאן לדעתי החלטה נכונה לתת את הכדור לברדלי ביל חופשי לחלוטין בפינה, זריקה באחוזים גבוהים הרבה יותר שהופכת להיות האסיסט הרביעי שלו, ולאחר מכן הוא יורד לספסל, ומהרגע שהוא יורד לספסל ברדלי ביל התחיל להשתלט על המשחק עם סלים נהדרים אחד אחרי השני, היו לו 17 נקודות ברבע הרביעי, שכמעט בכל התקפה הוא מביא את רודי גובר לפיק אנד רול, ומי שאלה את הוויזרדס ליתרון ראשון במשחק הוא דווקא קייל קוזמה עם הזריקה אולי הכי קשה שהייתה לו בערב, אבל זה מה שהוא אוהב, את הזריקות קשות האלו בקלאץ' שמעלות את הוויזרדס ליתרון ראשון 107-106. הוויזרדס המשיכו לנעול את מינסוטה בהגנה, וברדלי ביל נעץ כאן את המסמר שכנראה הכריע את המשחק, ותראו איך הקבוצה שמחה, תראו איך הספסל שמח, שוב מביא את רודי גובר לפיק אנד רול, הוא לא יכול לצאת לקשת השלוש, וביל מקבל מבט פנוי לחלוטין לשלוש, והכדור הזה צולל פנימה. דני חוזר למגרש למטרות הגנה ומחזיר בענק ממש כמה שניות לאחר מכן עם קריאת מהלך נהדרת, חוטף כאן את המסירה של קייל אנדרסון, נכנס כאן לקו המסירה, וזה החטיפה השנייה שלו שגם מכריעה את המשחק, כי ממש כמה שניות לאחר מכן נותן את הכדור לפורזינגיס שנותן כדור ארוך לדלון רייט שמסיים עם הדנק שמעלה את הוויזרדס ליתרון 6, שממנו מינסוטה שלא עשתה אף נקודה בשתי דקות ו-20 שניות האחרונות, לא יכלה כבר לחזור. והאמת צריך לתת כאן גם לא מעט קרדיט לצוות האימון של הוויזרדס ולווס אנסלד, שלא מעט מעבירים עליהם ביקורת, ובמקרה הזה הם עשו עבודה טובה מאוד בהתאמות במחצית השנייה, והוויזרדס מנצחים מן הריבאונד התשיעי של דני ממש בשנייה האחרונה 114-106. הקבוצה נראית שמחה ומאושרת ויוצאת לפגרה עם מומנטום טוב, היא רחוקה רק חצי משחק מהמקום השמיני, זאת אומרת שבאמת הכל פתוח לקראת ההמשך, בטח עם הקבוצה בריאה. חברים, אל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ, תודה רבה שצפיתם. המשחק הבא יהיה רק עוד שבוע בלילה שבין שישי לשבת נגד הניקס, ויאללה ביי.